אנחנו נדבר היום על נושא שהוא בעיניים שלו הוא סופר חשוב. אנחנו בתחילת שנה, שנת 2024 הייתה מאוד מאוד מאתגרת, וצריך לדעת להכין את עצמנו לשנת 2025. אז שרית תנסה לתת לנו ככה כל מיני סודות, תרשמו, תכינו את המחברות, לסודות להצלחה ואיך בונים נכון את הדבר הזה, איך בונים נכון את שנת 2025, עם תוכנית עסקית, עם כל מיני טיפים קטנים של אחת שנמצאת הרבה מאוד שנים בתחום, מקימי כל הדבר כן, הזה שנקרא תיווך בישראל. מעל 30 שנה וואו, וואו, בתחום איזה המדהים הזה, כיף. כן. מעל 30 שנה של הדרכה וליווי של מאות סוכנים. אז שרית, הבמה היא שלך. אני פה כדי לסייע, לעזור במה שצריך. אנחנו נעשה שיתוף למסך. טוב, חברים, אז בואו ככה באמת נצלול לעיקר, אבל רגע לפני, אני רוצה קודם כל להודות לחברים ממדלן, באמת על היוזמה המדהימה הזאת, ובאמת על האפשרות להגיע לכל קהילת המתווכים באשר הם. זה מבחינתי משהו שככה מאוד מאוד בער בי הרבה מאוד זמן, אז קודם כל תודה רבה על כן, אנחנו ההזדמנות. שמחים לארח אותך. אה, תודה רבה. אז עכשיו אנחנו, מה שנקרא, ניגש ממש לעיקר. כמו שאמרנו, אנחנו כבר בשנת 2025, ומכירים את זה, כולנו רוצים יותר, לכולנו יש חלומות, וכולנו רוצים מה שנקרא להוריד את החלומות שלנו לפרקטיקה. ולהצליח בגדול, והצלחה בתחום תיווך הנדל"ן, מה לעשות, נמדדת בכסף, וכבעלי עסק עצמאי, בעצם האבן דרך הראשונה שלנו בדרך אל לעבר ההצלחה, זה בעצם קיום של תוכנית עסקית. אותה אני קוראת, מכנה אותה מפת דרכים, שתסייע לנו להגיע כל אחד באשר הוא ליעד שהוא רוצה להגיע. כי מה שקורה, אגב, גם השנה האחרונה לימדה אותנו, דווקא באמת עם השנה הלא פשוטה והחוסר ודאות, למדנו שמי שלא הייתה לו תוכנית עבודה, ומי שמה שנקרא פותח את החודש ורק כל מה שמעניין אותו זה רגע שנייה, תפסת מרובה לא תפסת, או איזה עסקה אני הולך לסגור, היה מאוד מאוד קשה לאנשים, לחברים, לצלוח את השנה הזאת, בהיעדר באמת איזושהי מפת דרכים שתוביל אותם. אז קודם כל, כשם הנושא של הוובינר, ככה מהות, לתכנן את העבודה ולעבוד את התוכנית. התוכנית בעצם מטרתה לסמן לנו לאן אנחנו רוצים להגיע, ולא רק לאן אנחנו רוצים להגיע, גם איך בעצם לגרום לדבר הזה לקרות. ומה שאני ארצה באמת ברמה האופרטיבית, ב-45 דקות שיש לנו, זה באמת ככה, להנגיש לכם את אבני הדרך החשובים ביותר בעסקי תיווך הנדל"ן, ואני רק ככה במשפט, למי שלא יודע, אני בעצמי הייתי סוכנת נדל"ן 17 שנה, הרבה מאוד שנים, וכל מה שאני ככה אעביר לכם זה באמת מהרבה מאוד ניסיון שלי, וגם אני, כמו רובנו בשנה, שנתיים הראשונות, לא מה שנקרא תכננתי את העבודה. הגעתי בבוקר ומה שנקרא, מה שיוצא אני מרוצה, והתוצאות היו בהתאם. אז באמת, מה שחשוב קודם כל, לפני שאנחנו בכלל ניגשים להכנה של תוכנית עסקית, ואגב, לכל משתתפי הוובינר, בסוף הוובינר אנחנו נדאג לשלוח גם את המצגת, וגם הכנתי לכם פורמט שכל מה שאתם תצטרכו לעשות בהקשר לכל מה שאני אומר כרגע, בעצם לשתול את הנתונים, כל אחד באשר הוא, וכבר יש לכם שם את אבני הדרך איך בעצם להגשים את הדבר. שרית, משהו קטן, אני רואה שיש הרבה אנשים שמנסים לשאול שאלות. שאלות אנחנו נעשה אפילו איזושהי הפסקה באמצע, אם זה יתאפשר לנו, או בסוף כמובן יהיה לנו יכולת לשאול את שרית כן, ותעזור. אנחנו בהחלט נאפשר לשאול שאלות. אני חושבת שככה מתוך ניסיון נעשה את זה אה, לקראת עד הסוף. הסוף, בסדר? אז קודם כל, לפני בעצם שאנחנו ניגשים לתוכנית עצמה, או להחליט באיזה תוכנית אנחנו בוחרים לעבוד, שום תוכנית לא תצא לפועל, אם אנחנו באמת לא נבין את הרציונל שעומד מאחורי הדבר. מה שאני קוראת הלמה. למה בעצם אנחנו כבעלי עסק עצמאי בתחום תיווך הנדל"ן, חשוב שבאמת תהיה לנו אותה תוכנית. אז קודם כל, אני חייבת להגיד משהו.
הרבה מאוד פעמים, בטח בשנים הראשונות, כשאנחנו בונים לעצמנו תוכנית עסקית, אנחנו לא תמיד מה שנקרא מגיעים ליעד. ואגב, זה בסדר, יש הרבה מאוד שנים שאנחנו לא מגיעים ליעד, אבל מה שבעצם עושה התוכנית היא גם מאפשרת לנו להיות מה שנקרא בעשייה, היא מקנה לנו מוטיבציה שהרבה מאוד פעמים מאתגרי היומיום, מה שנקרא שיש לנו בתחום, נעלמת, כי אנחנו באמת חווים לא מעט התנגדויות ויש לא מעט אתגרים, ודווקא אותה מפת דרכים, גם אם אני לא הגעתי ליעד, היא כן סייעה לי ומסייעת להרבה מאוד אנשים באמת להבין למה אנחנו בכלל בחרנו לעסוק בתחום המדהים הזה, ואיך אנחנו באמת יכולים לממש את הפוטנציאל שלנו, כי בעצם למה בחרתי לעסוק בתחום התיווך באשר אני אגב, זה בכלל לא משנה אם אני פועל לבד, אם אני משתייך לרשת, הרעיון הוא באמת, כבר בחרתי, אני כאן, מה אני עושה עם זה? הלמה הזה בעצם יעזור לי גם לממש את הפוטנציאל העסקי שלי, וגם בעצם יהווה בסיס לכתוב בכלל את התוכנית, לרצות לעשות אותה וליישם אותה בפועל. ואגב, אני חייבת להגיד עוד משהו. אתם יודעים, דברים טובים תמיד מגיעים כשאנחנו עם הגב לקיר. כי כשאנחנו עם הגב לקיר ושאנחנו לא חווים הצלחה ושיש קושי ואתגר, אז אנחנו בעצם יותר יצירתיים, ואז אנחנו גם מבינים שאנחנו צריכים לשנות תפיסות וגישות ולפעול אחרת, מה שנקרא. אז בעצם לפני שאנחנו רגע נבין מה הפרמטרים שצריכה להכיל התוכנית העסקית שלנו, חשוב קודם כל שנבין איך אנחנו בכלל ניגשים לדבר הזה. אז ראשית, אנחנו חייבים, ואני תכף אפתח פה גם כל רובריקה, חייבים ללמוד, קראתי זה למידה ותובנות משנה קודמת. אני לא יכול לתכנן את השנה הנוכחית מבלי שאני מבין מה עשיתי או לא עשיתי בשנה הקודמת. איפה היו החולשות שלי? מה עליי לשפר? איפה היו החוזקות שלי? מה עליי להעצים? זאת אומרת, הטעות הכי גדולה של הרבה מאוד מתווכים, אני לא מדברת על אלה שבכלל לא מבינים את הצורך בקיום של תוכנית עסקית, אלא אלה שכבר באמת עושים, שהם עושים העתק הדבק. העיקר לסמן וי שיש לי איזושהי תוכנית עסקית, ואז מה שקורה, לא מבינים למה באמת קשה לממש אותה. אז קודם כל, אני לא יכול לתכנן את מה אני רוצה להשיג, מבלי שאני מבין איך הייתה השנה הקודמת שלי. ויש כל כך הרבה מערכות שיכולות לסייע לי איך הייתה השנה שלי ברמה הבין אישית, ביכולות הגיוס שלי לצורך העניין, ביכולות שלי לאתר לידים, ביכולות שלי השיווקיות, ביכולות שלי לפתח את העסק שלי, ולהיעזר בכל מיני מוצרים שבאמת יגרמו לדברים לקרות, כמו לדוגמת מדלן למקצוענים או שיוך לעסקאות, כדי שבאמת יעזרו לי להבין איפה אני נמצא ביחס לעסק שלי. אחרי שאני בעצם עושה מיפוי של השנה הקודמת, אני צריכה לייצר לי איזושהי תמונת ניצחון הוליסטית אישית, מעבר למספרים, מעבר לכסף, לכמה כסף אני רוצה להכניס השנה, וכמה עסקאות אני צריכה לעשות בכדי שזה יקרה. אני צריכה משהו שהוא קצת מעבר לשורת הרווח, נקרא לזה ככה, שבאמת יגרום לי לרצות לעשות את הדבר. כי נכון, אני יכולה להצליח גם בלי תוכנית עסקית, אבל אני יכולה להצליח הרבה יותר. יש מחקרים שלמים שמראים שבעלי עסק עצמאי שפועלים על פי איזושהי תוכנית סדורה, התוצאות שלהם הן פנומנליות, הם לא רק שמשפרים את הביצועים שלהם, הם גם מגדילים את ההכנסות שלהם בצורה מאוד מאוד משמעותית. כמובן שאחרי שיצרנו את אותה תמונה הוליסטית של מה אני רוצה להשיג, כל אחד באשר הוא, איזשהו טיול לחו"ל, איזשהו יעד נחשף שאתם רוצים, אני בעצם רוצה לייצר לי חזון עסקי. החזון העסקי בעצם אומר מה ההכנסה שאני רוצה להכניס בשנת 2025, כמה עסקאות אני צריכה לבצע בכדי שזה יקרה, כמובן שנתייחס גם לפירוק לאחור של מה המרכיבים כבעלי עסק בתחום תיווך הנדל"ן, שבאמת אנחנו צריכים כדי לקיים את התוכנית. אתה יודע, אביחי, אני פוגשת לא מעט מתווכים, במשך השבוע עשרות אם לא מאות מתווכים, וכל הזמן אומרים לי, את יודעת שרית, יש לנו תוכנית, אבל
ואנחנו באמת רוצים להצליח, אבל כנראה שמשהו במלל, במה שהם שותלים בתוך התוכנית עצמה, הוא לא נכון, הוא לא מקדם את העסק, כי לכל עסק יש מה שנקרא את התשתית להצלחה. ואם אני גם לא מייחס בתוכנית העסקית חשיבות לפרמטרים שבאמת יקדמו אותי בפועל, אני גם לא מצליח לקיים את התוכנית, אפילו שהיא קיימת. אז גם על זה נדבר, וכמובן על העשייה והתיקון. כדי להצליח להגשים את היעדים שלנו, בטח בשוק שהוא סופר תחרותי, ובסביבה של חוסר ודאות, שזה גם הולכת להיות הסביבה שלנו בשנת 2025, אבל כמו שאתם יודעים, בכל מצב שוק נעשות עסקאות, השאלה מי עושה אותן. אז כדי שאנחנו באמת נהיה אלה שנייצר את העסקאות, אנחנו נצטרך לייצר לנו, אני מכנה זאת עוגנים, לעצור אחת לחודש, אחת לשבוע, אפילו בסוף כל יום, ככה מה שנקרא לעמוד במילה שלי לעצמי ולראות מה עשיתי באותו יום, באותו שבוע, באותו חודש, ואיך אני יכולה גם לתקן את הדבר כדי להגשים את עצמי בסוף השנה העסקית. אז לא חשוב רק לרצות את הדבר, להבין למה זה חשוב, אנחנו חייבים שהתוכנית הזאת באמת תכיל את כל הפרמטרים שיקדמו אותנו. אז מה בעצם רגע לפני התוכנית עצמה? אתם חייבים ללמוד על העסק שלכם, וגם פה אני אפרט כל נתון ונתון. ראשית, מוכרים. ידוע שבעסקי תיווך הנדל"ן ההצלחה שלנו בעצם מושתתת על היכולת שלנו להחזיק בכל רגע נתון מלאי של נכסים בשיווק בלעדי על ציר הזמן כל הזמן, ותכף אני גם אפרט מה זה אומר. מועדון לקוחות, הלא זה הלקוחות הקונים שלנו, גם אנחנו רוצים לראות האם ייצרנו מספיק לידים השנה, האם ניהלנו בצורה נכונה את הניהול CRM של הלקוחות, האם באמת פגשנו את רוב הלקוחות שמה שנקרא יצרו איתנו קשר בעקבות פרסום כזה או אחר. כמובן עסקאות, כמה עסקאות עשינו השנה, האם רוב העסקאות שביצעתי היו שני צדדים בעסקה שלשם אנחנו רוצים לשאוף, זה הכסף הגדול חברים, או האם את רוב העסקאות שלי יצרתי בשיתופי פעולה. זה גם משהו שאני יכולה לשפר כדי מה שנקרא להגדיל את ההכנסות. וכמובן הפרמטר האחרון שאני חייבת ללמוד על העסק, שימו לב כמה דברים יש לי, איזו הכנה ותכנון מקדים, לפני שאני לוקחת את אותו טופס שאני כבר הכנתי לכם מבעוד מועד, ופשוט שותלת נתונים. כי אם אני לא אבין את כל מה שאני אומרת כרגע, הדבר פשוט לא יקרה. עכשיו, מי שמכיר אותי יודע, אצלי מה שלא פשוט, פשוט לא קורה. הדברים צריכים להיות מאוד מאוד פשוטים. אז אלו ארבעת המרכיבים החשובים ביותר שאני צריכה ללמוד על העסק שלי לפני שאני באמת ככה ניגשת לכתיבת התוכנית עצמה. אז בואו רגע נרחיב על כל אפיק ואפיק. ראשית, מוכרים. מה מקורות הגיוס החזקים ביותר שהיו לי בשנת 2024? לצורך העניין, ראיתי שבשנת 2024 דווקא פנייה ללקוחות עבר ולא ללקוחות שפרסמו ביום האתמול, זה יותר קידם אותי. לא רק קידם אותי את היכולת שלי, נקרא לזה ככה, להגיע לפגישה עצמה כדי להציג את הערך הנתפס שלי ללקוח, אלא באמת גרם לכך שאני אצליח לגייס את הנכס בשיווק בלעדי. מה הממוצע של כמות הפגישות שהיו לי באותו שבוע? הרי אם זה בסיס ההצלחה בעסקי התיווך, יעלה על הדעת שאני כסוכן לא אצא כל יום כדי לראות נכסים? לפגוש בעלי נכסים כדי מה שנקרא לגרום לדברים לקרות? מה יחס ההמרה שלי בין טלפונים לפגישות? כי יכול להיות שאני צריכה בשנת 2025 לחזק יותר את היכולות הבין אישיות שלי, נקרא לזה בתסריטי השיחה, או אולי שמא בפרזנטציה עצמה. זאת אומרת, גם לחזק את המיומנויות הבין אישיות יגרום לי לעמוד בתוכנית שבעצם הצבתי לעצמי. מה יחס ההמרה שלי של פגישות להחתמה בפועל? אלו נתונים, אנשים יקרים, שחשוב יותר לבדוק מאשר רק לסמן מספר. כי לכתוב כמות עסקאות והכנסות זה כולנו יודעים. עם יד על הלב, כולנו עושים את זה. אבל אז אנחנו לא מבינים למה אין לנו את הפיישן הזה לגרום לדבר לקרות, למה אנחנו לא מקיימים את התוכנית. ודווקא המיפוי הזה, ההבנה המעמיקה של היסודות להצלחה בתחום, יעזרו לנו לרצות להיות שם. כי החוכמה היא לא רק להיות, אלא גם לעשות. וכמובן, רשמתי לכם עוד רובריקה, מהן ההתנגדויות העיקריות שחווינו מול מוכרים. למה? שוב פעם, אם אני רוצה לשפר את היכולות שלי בלהחזיק מלאי
קבוע על ציר הזמן כל הזמן, אני חייבת בעצם כל הזמן לדעת איך להתמודד עם התנגדויות. אני צריכה להכין את עצמי לקראת שנת 2025, לא רק בהיבט של שורה, אלא בהיבט בעצם של המיומנויות, כי מי שעומד מאחורי המשימה זה אתם, זה האדם, ואם אני לא אהיה מספיק מיומנת, אז הדבר לא יקרה, זה לא משנה כמה אני ארצה את הדבר. אז זה היה מוכרים. הפרמטר השני זה כמובן מועדון לקוחות. מועדון לקוחות, אני רוצה לדעת מה מקורות ההגעה של הקונים. איזה אתר גרם לכך שאני אקבל הרבה מאוד לידים. ולא רק זה, אני גם רוצה לדעת אם יש לי 4-5 נכסים בשיווק בלעדי על המדף, כמה לידים קיבלתי על כל נכס. כל ההסתכלות הזאת היא סופר חשובה, כי אם כל הלידים שלי הגיעו לצורך העניין מאתר מדלן, אז מן הסתם אני רוצה יותר להשקיע באתר שממנו באמת קיבלתי את הלידים. מה יחס ההמרה שלי מטלפונים לפגישות? גם כאן אני צריכה לדעת האם השארתי את כל הפניות שלי, כל הלידים שקיבלתי, כל הלקוחות, הרי כל הלקוחות שאנחנו מקבלים, זה למעשה פונים שפונים בעקבות מודעה, שלט, פרסום, המלצה, והתפקיד שלי כסוכן הנדל"ן זה להפוך את אותו פונה לקונה. אז אני רוצה להבין האם פגשתי את אותם לקוחות שפנו אליי, או מה שנקרא השארתי את זה רק ברמה של שיחת טלפון. עוד דבר, מה יחס ההמרה מתוך הפגישות עם לקוחות הקונים לעסקאות? ברגע שיש לי את הנתונים האלה, הרבה יותר קל לי לשתול נתונים אמיתיים בתוכנית העסקית, ובעצם לרשום לי ולהכיל בתוך התוכנית העסקית את מה כן עובד, וגם את מה אני רוצה לשפר בכדי שהדבר יקרה. אז זה בעצם הפרמטר השני. הפרמטר השלישי, כמות העסקאות שביצעתי. כמה עסקאות ביצעתי שני צדדים בשנת 2024, וכמה עסקאות היו לי בשיתוף פעולה. זה נתון שהוא מאוד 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 חשוב, כי אם אמרנו שבעצם הסכום הכולל שאני רוצה בעצם להרוויח בסוף השנה, בעצם הוא נגזרת, אם אני עושה פירוק לאחור של כמות העסקאות ועמלה ממוצעת שיש לי, אז יש חשיבות לדעת כמה עסקאות אני יודעת לייצר, כי גם הרעיון הוא לא לתת לעצמי איזשהו יעד שהוא תלוש. אם אני לצורך העניין ביצעתי רק 12 עסקאות בשנת 2024, אז להציב לי 70 עסקאות בשנת 2025, חברים, זה לא יעד שהוא בר השגה, ואני פחות מאמינה בדבר. אני באמת חושבת שהיכולת שלי להגדיל את ההכנסות שלי וגם להשתפר שנה מדי שנה, זה באמת שהיעדים שאני נותנת לעצמי הם ברי השגה. כי אני מזכירה לכולנו שהתוכנית העסקית הזאת היא שלי, היא בראש ובראשונה עבורי. העסק הוא אתם. לכן זה נורא חשוב שכשאני יושבת לכתוב את התוכנית, שאני באמת מכילה בפרמטרים שהם מה שנקרא גם תואמים ליכולות שלי. כי כמו שאמרתי קודם, המטרה היא להשתפר, ואם יש כל מיני מיומנויות שאני רוצה לחזק, אז אני צריכה גם לתת לזה את המקום. אז למשל ברבעון הראשון, היעד שלי יהיה פחות מבחינת כמות העסקאות, אבל אני אשקיע יותר בפיתוח האישי שלי, וברבעון השני היחס יהיה יותר גדול, כי כבר אני מה שנקרא עברתי סדנה כזו או אחרת, או השתתפתי בוובינר כזה או אחר ורכשתי כלים והתנסיתי. אז זה משהו שככה מאוד חשוב. וכמובן שיווק, כולנו יודעים, כשהשיווק נעשה כראוי, מאמצי המכירה הופכים למיותרים. לכן, אם העסק הוא אתם והמותג הוא אתם, חשוב מאוד לבדוק בכמה ערוצי שיווק אתם מפרסמים, מה ערוצי השיווק שהניבו לכם הכי הרבה לידים, כי אין טעם להמשיך ולרכוש חבילות בערוץ שלא מספק לי מספיק לידים. אגב, אבל אם יש ערוץ שמספק לי יותר לידים כמוכרים ופחות כקונים, זה לא אומר שהערוץ הזה הוא לא טוב. אני מזכירה לכולנו שהעסק שלנו בעצם, הבסיס שלו זה המוכרים. המוכרים זה לב ליבו של העסק. וכמובן, מה ערוצי השיווק שהניבו לי עסקאות. אז אחרי בעצם שבדקתי את כל הפרמטרים האלה, מה שעשיתי, לקחתי את עצמי למקום של למידה ותחקור את שנת 2024. כי ברגע שאני בעצם למדתי וחקרתי את השנה הקודמת שלי, אני אדע, כמו שאמרתי קודם, למפות את החוזקות, לדעת מה הדילמות שלי, ואיך אני יכולה באמת לעבוד על הדילמות, עם מי לעבוד איתן, איך אני יכולה בעצם, מה הנקודות לשינוי. הרי שוב, החוכמה
היא לא רק לכתוב את התוכנית, אלא לעבוד אותה. ובכדי לעבוד אותה, אנחנו נצטרך לצאת מאזור הנוחות ולשנות הרבה מאוד דפוסי חשיבה ושינוי התנהגות כדי שבאמת הדבר הזה יקרה. כי אם אני רוצה להיות בכל יום הגרסה הטובה ביותר של עצמי, אני חייבת כל הזמן לעשות דברים שדווקא קשה לי לעשות אותם, שאני לא בטוחה שאני אעשה אותם על הצד הטוב ביותר, כי מהמקום הזה הכי צומחים. וכמובן, ברגע שאני מזהה איפה אני חזקה, אז אני קודם כל, כן, כן, לפני הכל טופחת לעצמי על השכם, זה לא כזה פשוט, בטח לא בשנת 2024, שהייתה שנה מאוד מאוד מאתגרת, וזו בעצם תמונת הניצחון שלי לממש את הפוטנציאל שלי בשנת 2025. אז קודם כל, הצמיחה וההתפתחות דרך אותן נקודות שינוי, זו בעצם צריכה להיות האסטרטגיה שלכם, כשאתם בעצם ניגשים לכתוב תוכנית עסקית באשר היא. כי ההרגלים והפעולות שאנחנו עושים ברמה היומיומית, אלו מהם כדאי שנפסיק. לדוגמה, אם אני במסגרת ניהול עצמי את הזמן, 70% מהזמן שלי מתעסק רק ברשתות חברתיות, אני לא אומרת, יש את כל הנושא של הסושיאל, הוא חשוב, אני צריכה להיות שם, אבל חברים, זה לא לב ליבו של העסק. יש כל כך הרבה פעולות אחרות שאני צריכה לעשות. כל הסושיאל וכל השיווק זה פעילות תומכת לפעילות המרכזית שלי, שהיא בעצם לפגוש את האנשים, לפגוש בעלי נכסים בכל יום, לפגוש לקוחות פוטנציאליים בכל יום. אז גם אלו הרגלים ופעולות שאני עושה, כדאי שאני אפסיק לעשות שלא מקדמים אותי, ואלו פעולות אני נמנעת מלעשות, וכדאי שאני אתחיל לעשות אותם. לדוגמה, אם אני מבינה, וכולנו מבינים, שהעסק שלנו מושתת על היכולת שלנו להחזיק בכל רגע נתון נכסים בשיווק בלעדי, האם יעלה על הדעת שבכל יום אני לא אפגוש מוכר? זה אומר מבחינתי שלא הגעתי לעבודה באותו יום. אין לי הרי דרך אחרת, אחמר את זה, זו המהות. אז אם אני נמנעתי בשנת 2024, ולא משנה הסיבה, ולא משנה למה זה קרה, אם אני נמנעתי מכל יום ימות העבודה שלי לפגוש מוכר פוטנציאלי, הסבירות שאני אהיה שם ואחזיק בכל רגע נתון מאגר של נכסים בבלעדיות, או בעצם אממש את הפוטנציאל העסקי שלי, ולא משנה איזה תוכנית בניתי, היא אפסית, אם בכלל. זאת אומרת, כדי באמת לעשות את הדבר, אני צריכה דווקא את אותן פעולות שנמנעתי מלעשות. אולי לא הייתי במהות שלי, בתפיסה שלי, כן, את עצמי, פחות בנויה לבצע דור טו דור לצורך העניין, או פחות בנויה לבצע בית פתוח באופן קבוע. אז אם אני לא עושה את הפעולות האלה, שאני יודעת באופן ודאי שיגרמו לכך שאני אקבל הרבה מאוד לידים, ושאני אגדיל את הסיכויים שלי ומצב את עצמי כבעצם מובילת שוק, אז כדאי מאוד שבשנת 2025 תהיה בתוכנית העסקית שלי גם התייחסות לפעולות שאני נמנעתי לעשות. כי דווקא מהמקום של מה שאנחנו לא עושים, שם קורה הדבר. כי מה שאנחנו עושים, אנחנו כבר יודעים, אנחנו שם. אז מה המטרה האחת הגדולה שלכם? היעד הכספי שאתם רוצים להשיג השנה? מה המחיר הממוצע של עסקה? מה העמלה הממוצעת? ומתוך זה בעצם לבצע את הפירוק לאחור שעכשיו אני אגדיר. כדי שאני בעצם אעמוד ביעד השנתי, אני צריכה להבין ולמפות את האסטרטגיה שלי ברמה של תכנון יומי, ברמה של תכנון שבועי וברמה של תכנון חודשי. כי בכדי שאני אעמוד ביעד החודשי, או אפילו אתם יודעים מה, בואו נלך רגע שנייה, נפרוט את זה לפעולות יותר קטנות, נגדיר את זה כדי שאני אעמוד ביעד השבועי. בכדי שאני אצליח לסגור במינימום עסקה אחת לחודש, אני צריכה בכל שבוע לגייס נכס אחד בשיווק בלעדי, וכן, זה אפשרי, אם אני יודע מה מקורות הגיוס העכשוויים, ואם אני משפר את המיומנויות שלי וגורם לדברים לקרות, בוודאי שזה אפשרי. אז נכס אחד בבלעדיות לשבוע, ולקבל הצעת מחיר אחת במינימום מלקוח בשבוע. אם אני לא אעשה בקרה ושיפור עם עצמי, אני לא, ברמה היומית, אז אני לא באמת אבין למה לא הייתי שם ברמת השבוע. כי אני בעצם רוצה, בכדי להגיע להגשמה הזאת של היעד החודשי ומשם הרבעוני והשנתי, אני צריכה קודם כל להקנות לעצמי את ההרגל של עמידה ביעד היומי והשבועי. ובעצם משם
אני יכולה להגיע אה, ליעד הנכסף, מה שנקרא. אז קודם כל, מה הדרך להשגת היעד? אז אני קראתי לזה שלושת השלבים להשגת המטרה, להשגת מטרת העל, של לעמוד גם ביעד הכספי וגם ביעד הכמותי מבחינת העסקאות. אז קודם כל, בסיס העסק, מה שנקרא, לידים. מה אני צריכה לעשות כדי בעצם להיות מכונה משומנת של לידים, הן של מוכרים והן של קונים? האם בשנת 2025 אני כבר מבין שאני צריך שיהיה לי דאטאבייס, שיהיה לי מאגר נתונים, שהמאגר נתונים הזה מעודכן? לצערי הרב אביחי, אני פוגשת הרבה מאוד מתווכים גם בשנת 2025, שמה שנקרא עדיין שומרים את הלקוחות בטלפון ולא מכניסים אותם לתוך תוכנת התיווך שאיתה הם עובדים. זה מבחינתי כמו לקחת שטרות של כסף ולזרוק מהחלון. אין לי דרך אחרת לכנות את זה. אז קודם כל, המשימה הראשונה היא לבנות מאגר של לקוחות. אז הנה, הזדמנות, אף פעם לא מאוחר לשנות הרגלים. לאת כל הלקוחות שנמצאים אצלי בטלפון, ששמרתי בטלפון, או אני לא יודעת איפה. דבר ראשון, להכניס את כל הטלפונים ואת כל הלקוחות לתוך המאגר. עכשיו, יש כאלה שכבר כן מקפידים, או שיש אוטומציות והמערכת עצמה יודעת לקלוט את כל הלקוחות, אבל מה הבעיה? הם לא דואגים לעדכן את המאגר עצמו. זאת אומרת, אני צריכה לבצע כל יום שיחות טלפון למאגר ולהתחיל לטייב את הלקוחות על פי הסטטוסים השונים. הרי לא יכול להיות שאם אני רוצה להגשים את היעד שלי, יהיו לי 4,000 מתעניינים בסטטוס אקטואלי, הרי זה לא הגיוני. צריכה להיות הלימה בין הלקוחות שאני מטפל בהם בפועל, לבין הלקוחות שנמצאים במאגר בסטטוס אקטואלי, ולכן אני צריכה כל הזמן לעדכן את המאגר, לבצע שיחות פולו-אפ, הן לקונים והן למוכרים, ולדאוג שלאחר כל שיחה אני מוסיפה משימה, כדי שבאמת אני אוכל להכין את התשתית, ואז החיבור שלי בין המוכר לקונה יהיה מיידי. אני יכולה להגיע למצב, אם המערכת שלי מטויבת וגם מעודכנת נכון מבחינת כל הסטטוסים השונים של הלקוח, אני אמצא את עצמי שגייסתי נכס ביום ראשון לשבוע, ועד יום שישי כבר קיבלתי הצעת מחיר. זה לא יקרה אם אין לי דאטאבייס מסודר ומאורגן. דבר נוסף, אם אני עוסק בעסק שנקרא אנשים, הלא נדל"ן זה אנשים, אני צריכה לפגוש באנשים כל יום, כל היום. אז כל יום להוסיף 10 אנשי קשר חדשים במינימום לתוך המאגר שלכם. זה לא יקרה אם רק תישארו במשרד ותייצרו טלפונים, צאו לשטח, תגרמו לדברים לקרות. אני צריכה, קראתי לזה 3 שעות לייצר לידים כל יום, ממש לשים טיים בלוק ביומן. אני חייבת להבין שיש פעולות ברמה ביומן, זה לא משנה מה יקרה באותו רגע, אני לא מאפשר לעצמי לתת ללקוח לנהל אותי. אני מבינה שיצירת לידים זה בסיס ההצלחה בעסק שלי, אז אני פשוט שמה לי ביומן, מגדירה זמן, כי עוד פעם, מה שאנחנו לא מדיד, אי אפשר לנהל אותו. אני לא יכולה מה שנקרא להתנהל באוויר. אז מאוד מאוד חשוב שיהיה לי טיים בלוק לכל המשימות שלי ביומן. אז זה קודם כל ברמת הלידים. מה השלב השני? הנושא של גיוס נכסים בבלעדיות. אני רוצה בשבוע להחתים במינימום נכס אחד חדש, בהתאם כמובן ליחסי ההמרה הנדרשים ליעד השנתי. כל אחד באשר הוא, אם אני יועץ חדש, אז באמת נכס אחד לשבוע, אפילו אפשר יותר, כי זה כל מה שיש לי לעשות. ואם אני יועץ ותיק ואני לא במקום של לבצע גיוס אחד לשבוע, וזה אפשרי חברים, מי שמכיר אותי יודע שאני, בגלל שאני באה מלמטה, מהשטח, אז אי אפשר לעבוד עליי שהדבר לא אפשרי, כי באמת יש כל כך הרבה אפשרויות כדי לגרום לדבר הזה לקרות. כמובן, פגישות גיוס, אם אני רוצה לצלוח במיומנות החשובה ביותר בעסק שלי, אז אני צריכה בכל יום לפגוש לקוח, לפגוש אותו, להכיר אותו, להבין מה חשוב לו, למה הוא מצפה מהתהליך. אני כן מאוד בעד לבצע דור טו דור,
פעם אחת כדי להשיג מודעות של כל תושבי האזור באזור המומחיות שלי, ופעם שנייה הן דרך טובה יותר, מה שנקרא להגיע ללקוחות הסמויים, לאותם נכסים שאני לא אגיע אליהם אם אני לא אפגוש אותם באזור המומחיות שלי. שיחות טלפון ללקוחות בשבוע, טיים בלוק ביומן, כמה שיחות טלפון אם אני רוצה בלעדיות אחת לשבוע, אז כמה שיחות טלפון אני צריכה לעשות. למה אני לא מציינת פה מספרית? משום שאנחנו אנשים שונים, וטוב שכך, מסוגים שונים, וכל אחד שיעשה ככה את האינדיקציה לעצמו, שינהל איקס שיחות טלפון, יראה כמה מתוך השיחות הוא מצליח לייצר פגישות, וזה מה שנקרא יחס ההמרה שלו. וכמובן, לקיים בית פתוח אחד כל שבוע, כי בית פתוח זה בעצם הפעולה שתגרום לכך שאתם תקבלו עוד נכס בשיווק בלעדי והרבה מאוד לידים. משום מה, בית פתוח זו פעולה שהרבה מאוד מתווכים נמנעים או לא מאמינים בזה. אבל אתה יודע למה, אביחי? אני אגלה לך סוד, כי זה מצריך עבודה. אבל מה לעשות, אנחנו מדברים פה על תוכנית עסקית, מדברים פה על תוכנית עבודה, נכון? לעבוד את התוכנית, זה יותר חשוב. אז חברים, הכל אפשרי, אם אנחנו באמת נבין שאלו השלבים. והשלב באמת האחרון, זה כל הנושא, קראתי לו מינוף, אנשים, שיטות, כלים, זאת אומרת, מה מתוך התוכנית השנתית שאני בעצם רוצה להשיג, אני בונה לי תוכנית עבודה חודשית, כמה טלפונים אני הולך לעשות במשך השבוע, כמה פגישות, עסקאות, החתמות, אני רוצה גם לעשות פגישה, קראתי לזה פגישה עצמית שבועית, אני פעם בשבוע לעצור, ככה אני לעצמי כעסק הוא שלי, ושוב פעם, ולבדוק מה עשיתי כדי לדעת מה לא עשיתי, ומה שנקרא לחשב מסלול מחדש. אנחנו ליעד נגיע, ולעיתים יש הרבה מאוד, נקרא לזה עקבויות או אתגרים, אבל אפשר לצלוח אותם, כי כשיש רצון ישנה דרך. אז מאוד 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 חשוב להבין שאם אני עוצרת פעם בשבוע, ובודקת מה עשיתי השבוע, ובעיקר מה לא עשיתי, זו הדרך האמיתית, הממשית שלי, להגשים את היעד העסקי שלי בסוף השנה. וכמובן, לתחזק ברמה היומיומית, בסושיאל, את עמודי הפייסבוק והאינסטגרם, והלינקדין גם, שזה הפך להיות ערוץ אגב מאוד, שבאמת נותן לנו ככה הרבה מאוד לידים, ומאוד מאוד בולט, יוצר איזושהי בולטות, אני רואה את זה גם בשנה הקודמת, בתחום התיווך, מה שלא היה בעבר, אז אני מאוד ממליצה, גם מה שנקרא לאמץ את הערוץ הזה. הכנתי לכם פה כמובן דוגמה לדף יעדים חודשי, כדי שיהיה לכם באמת מה שנקרא ברמה באמת האופרטיבית. כלומר, אני רוצה מתוך שלושה נכסים, אני יודעת שאחד מתוך שלושה נכסים בבלעדיות נמכר, אז כמה נכסים אני רוצה החודש לגייס בבלעדיות? אחד מתוך 15 נכסים בהסכמה נמכר, מי שעובד בהסכמה, אז כמה נכסים מתוך זה אני בעצם רוצה לגייס החודש. אחד מתוך 6 פגישות, אני יודעת שזה יחס ההמרה שלי, יוצרת לי גיוס של נכס בבלעדיות, אז כמה באמת פגישות אני צריכה לקיים, וכן הלאה. יש לכם פה ממש דוגמה, כמו שאמרתי קודם, כל מי שנמצא כאן יקבל גם את המצגת, וגם הכנתי לכם בעצם 2 דוגמאות ולא אחת, כי שוב אנחנו אנשים שונים מסוגים שונים, ובאמת דוגמאות של טמפלייטים שבהם אתם רק תשתלו נכון את הנתונים, וזה מאוד יעזור לכם להגשים את עצמכם, ומה שנקרא לעמוד ביעד שהצבתם לעצמכם. אז יש לכם פה דוגמה כמובן לדף יעדים חודשי. ועכשיו כל שנותר זה בעצם לעבוד את כל מה שאמרנו, לשבת, ללמוד, לבדוק את עצמנו, לנתח את העסק שלנו ואת הפעילות, לעשות מה שנקרא בדיקה על שנת 2024, מה הייתי טוב, מה הייתי פחות טוב, ולתכנן לי את שנת 2025. ואגב, אף פעם לא מאוחר, כמו שאמרתי קודם, לכתוב תוכנית עסקית. זה ממש לא משנה מתי אני עושה את זה, כמובן שרצוי לעשות את זה בתחילת השנה, אבל ברגע שאני מקבל החלטה שאני כבר כאן, כבר בחרתי בתחום המדהים הזה, אני מכיר ביכולות שלי, בחיבור שלי עם אנשים,
אני הולך לעשות הכל כדי שזה יקרה, ואין שום סיבה שזה לא. אז רק רציתי לומר שכמובן יש לכם פה גם את הפרטים האישיים שלי, ואתם מוזמנים לפנות אליי מתי שרק תרצו, באשר אתם. אני אשמח לייעץ ולעזור לכם לגרום לדברים לקרות, והכל מאהבה ומתוך האהבה שלי למקצוע. אז תודה רבה שהתחברתם, ותודה על ההקשבה. ואם ישנם שאלות, אני אשמח להתייחס. אז שרית, אני חייב לשתף שאני הייתי מרותק, אני לא בתחום של התיווך עצמו, אבל אני לקחתי הרבה כלים שיכולים לשמש אותי גם בבניית התוכנית העסקית שלי לשנת איזה כיף, 2025, איזה כיף. אז זה כיף גדול, אז תודה רבה, ובאמת בואו נעבור לשאלות. עוד משהו קטן, כי אמרת בסוף, ואני ממש אוהב את זה, בסוף יש פה איזושהי שיטתיות שצריך לעבוד בה. ברגע חד משמעית. שלמדנו את השיטה הזאת, זה הסוד להצלחה. אני חייב לציין שאני פוגש, בתוך כל ה10 שנים שאני בעצם עובד במדלן, אז אני פוגש לא מעט מתווכים ביום שלי, אם לא אלפי מתווכים בחודש, ואני חושב שהרבה מהם מפספסים את הנקודה הזאת. בסוף הם עובדים נכון. כי על אני אגיד אותה לכם מה, הם עסקה. באים בבוקר, פותחים את העסק שלהם, או אם אני משתייך לרשת כזו או אחרת, את החנות שלי בתוך הקניון של הזכיין, ומה שנקרא, מה שיוצא, אני מרוצה, וכל הזמן חושבים על העסקה שלי בסוף החודש. בעצם מה קורה? הם הופכים לסוג של, ככה אני קוראת לזה, מנהלי עסקאות. אם אני לא פועל באופן שיטתי, אז בהגדרה אני לא בעל עסק, ורק בעלי עסקים נהיים עשירים, אלו שפועלים בשיטתיות לעבר השגת המטרות. ומי שקם בבוקר ואומר, אוקיי, אז היום אני אגיע למשרד, או היום אני אעשה כמה טלפונים כי ביקשו ממני לעשות, לא כי חלילה זה המהות של ההצלחה של התחום שלי, ואז זו בעיה. עכשיו אני כן אבל רוצה גם להגיד עוד משהו. אתה יודע, אנחנו ככה מדברים על זה ומבינים את החשיבות, אבל אני חייבת ככה גילוי נאות ברמה האישית. כמו שאמרתי, אני הייתי מתווכת 17 שנה, לא יום ולא יומיים, והייתי מתווכת שנחשבת די טובה, ככה אומרים. אני לא אשכח את השנים הראשונות, ואני אומרת שנים, לא שנה ראשונה. כי אתה יודע, הכל טוב ויפה כשמקשיבים לוובינר כזה או אחר, או להדרכה כזו או אחרת, ואז כשאני באמת רוצה, מתוך כוונה גמורה, לעשות את הדבר, אני נתקל בקושי אמיתי. אז חברים, מה שאני רוצה להגיד לכם, ולכן גם בניתי לכם איזשהו פורמט, שהוא בעיניי מאוד פשוט ופרקטי. זאת אומרת, מאוד מאוד חשוב קודם כל לעבוד ברמה היומיומית. תתחילו מלתכנן את היום, לאחר מכן תעברו לתכנן את השבוע, ואז את החודש. זאת אומרת, לא ישר מה שנקרא, אני קופצת, מה שנקרא למים העמוקים, כי מה קורה להרבה מתווכים, סליחה שאני פוגשת, שהם אומרים לי, שריתי תראי, דוחות של אקסלים, מה אתה יודע, מצגות, תוכניות עבודה שלא מביישות אף חברת סטארט-אפ. אבל חבר'ה, מה אמרנו? שאנחנו צריכים מה שנקרא לאותם חלומות להנגיש רגליים, זאת אומרת, אותם חלומות צריך להגשים אותם. אז אם אני לא מבין אפילו מה חשוב שתכיל התוכנית הזאת, או לא מבין שההצלחה שלי של היעד, העמידה ביעד השנתי, היא בכלל נגזרת של היכולת שלי בעמידה של היעד היומי, נקרא לזה ככה. אז כמו בכל עסק, יש שיטה. אגב, יש שיטה אחת וגישות שונות. אנחנו אנשים שונים, כל אחד יש לו את הדרך שלו לזכות באמונו של מוכר. אבל השיטה היא אחת. כלומר, לכולנו ברור וידוע שברגע שיש לי נכסים בשיווק בלעדי על המדף עם מוטיבציה גבוהה, הסבירות שאני אחווה הצלחה, כלומר עסקה באותו חודש, היא מאוד מאוד גבוהה. ולכל אחד יש את הדרך שלו איך לעשות את זה. אגב, אני רוצה להפתיע אותך. בכל אופן, זה גם מה שאני עושה, כמו שאתה יודע, אני מכשירה עשרות אנשים כל יום. אני החלטתי, ואני אומרת החלטתי, לקחת את כל מקצוע, באמת את המקצוע הזה שאני כל כך אוהבת בכל רמ"ח איבריי, ולקחת את זה באמת ולעבוד עם כל אדם שיאפשר לי ואת ההזדמנות על תהליכי שירות. הרבה מאוד אנשים מתייחסים לזה כמו שאתה אומר, רגע, מה יוצא לי מזה? מה העסקה עכשיו שיש לי? רגע, הדור טו דור שאני אעשה, אני אקבל לידים? שנייה רגע, הפגישות שאני אעשה, או פולו-אפ, זה יוביל אותי תכלס להחתמה של לקוח? אז חברים, כן, כי אין מיידיות לתוצאה בעסק שלנו, אבל אני איזה זורם. משפט, אני חייב כמו הייתה לי שיחה עם לקוחה שמתעסקת קצת בתחום של התיווך, ואני חושב שהרבה, וזה משהו שהוא תופעה שאני פוגשת הרבה, לפעמים אנחנו מפספסים את זה, אנחנו לא צריכים לראות מיד את התוצאה, יש דרך לתהליך. אגב, ברגע שאני בונה אותו אני נכון, מאחלת לכם, תשתית. חבריי היקרים,
מאחלת לכם בכל ליבי להיות אנשי הדרך ולא אנשי התוצאה. כי ברגע שתהיו אנשי הדרך, התוצאות שלכם יהיו יוצאות מן הכלל. אבל אם אני כל הזמן אסתכל רק על לוח התוצאות, אביחי, מה יקרה? אני לא אעשה. אני לא בעשייה. כי אני כל הזמן בודק את עצמי מה הפער שלי של היעד מול ביצוע. תעזוב רגע את לוח התוצאות. אמרנו, יש לך את השעה בסוף כל יום, יש לך את השעה בסוף השבוע, יש לך את השעה בסוף החודש, שבה אתה כן מבצע עצירה ובודק איפה אתה. אבל תהיה בעשייה. אז הרבה מאוד מתווכים כל הזמן, רגע, אני אעשה את זה, מה יוצא לי מזה? חבר'ה, אנחנו בעסק שנקרא אנשים, אנחנו יותר ויותר מבינים שניהול חוויית לקוח זה הדבר הבא. תהליכי השירות שלנו, גם בתחום שלנו, זה סופר חשוב. בחלק מתהליכי השירות יש מעגל שירות גם לעבודה מול מוכרים וקונים, ובדיוק כל העבודה, נקרא לזה הסזיפית, היומיומית, הפולו-אפ והפגישות בן והעבודה אדם שעומד שטח. מאחורה, בסוף מאחורי הנכס, כי חד משמעי, חד משמעי. אנחנו כל פעם, אני שומע את השיח הזה שאומר, אני רק הנכסים, אני רק... לא, בסוף יש את הבן אדם, הוא העסק, ואנשים רוצים לעשות עסקה איתך, כי אתה, כי הם נכון, מאמינים בך, הם מאמינים בך נכון. בתור בן אדם, והם מוכנים לתת לך את הדבר שהם הכי יקר להם. נכס נדל"ן זה כנראה אחד העסקאות. אגב, אני דווקא חושבת שדווקא משום שהמגמה באמת, עם כל החוסר ודאות והזמן מלחמה שאנחנו מצויים בזה, אני חושבת שבשוק כל כך תחרותי, אם כל אחד ואחת ממי שנמצא פה ובכלל בענף הזה לא יעשה, יפעל אחרת, לא יעשה את כל מה שאנחנו באמת גם דיברנו פה וגם מה שאנחנו עוד נדבר בהמשך, הסבירות שלו לצלוח בתחום קשה. היא מאוד מאוד וגם, נמוכה, אם בכלל. אני פוגש את זה. כי אין מה לעשות, גם על לקוח קצה, די, אין לו כבר כוח לכל הסיסמאות, מה שנקרא, ולכל המשפטים. אתה יודע, אגב, שלקוחות קצה באים היום לעבור את הקורסים שאנחנו מכשירים. מדהים, כן, כן, מדהים. הם רוצים עצמם להבין את הדבר. אז אם אני לא אפעל אחרת, ואם המיקוד שלי הוא לא יהיה באדם, ואם לא תהיה לי תוכנית עסקית שתסייע לי, אם לא תהיה לי מפת דרכים, גם כמו שאמרתי קודם, גם אם אני לא עמדתי ביעד, אבל יש לי מפת דרכים שמספיק שהיא מאפשרת לי את המוטיבציה, והיא ככה מלהיבה אותי וגורמת לי לפעול, יש יותר טוב מזה? התוצאות תגענה, מה שנקרא, זה ברור, יקרה. ברור, ברור לחלוטין. אנחנו מבעד הזמן, אנחנו נבחר כמה שאלות ככה, שאני רואה שחזרו על עצמם. קודם כל, כולם פה, תודה רבה, תודה רבה לך. וואו, איזה כיף, איזה תודה כיף, לכם. זה רגע, מדהים אז, לראות אז את עוד זה. לא נגלה להם מה הולך לקרות כאן כן, בפרק, כן, נכון? זה, וואו, אוקיי. יש פה שאלה של שמואל, מה הכוונה לערוצי שיווק לידים? אשמח לדוגמה. כן, אני אסביר. בעצם, מה האמצעים שלנו, מה שנקרא, ליצירת לידים? אז קודם כל, אני, מה לעשות, אשת שטח בכל רמ"ח איבריי, אז שטח מביא לפניות ופניות לעסקים. כשאני אומרת ערוצים ליצירת לידים, הכוונה שלי היא לחלק חומרים שיווקיים בשטח. בית פתוח, מקסימום תוצאות במינימום זמן. אין שום פעילות שמייצרת לי כל כך הרבה לידים, גם מביאה לי מוכרים וגם מביאה לי קונים. ובכלל, גם אפילו מגיעים לבתים פתוחים, אנשים שרק עוברת להם מחשבה בראש לבצע עסקת נדל"ן בנקודת זמן כזו או אחרת. אז זה גם חומרים שיווקיים, זה דור טו דור כמובן, דור טו דור. פרסומים שלי בערוצים השונים, עבודה בסושיאל, ופה חברים בוא אני... נתעכב על מה שאמרתי. כן, ערוצים שלי כבן אדם, כאישיות, יש לזה המון, אז תופס היום המון, דיברת קצת על סושיאל ודיברת על המדיה, אני חושב שזה תופס הרבה מקום היום דווקא, נכון. המקום הזה שבסוף כבן אדם, מי אני, ומה אני מביא זה לעסקה, בדיוק, אתה ממש והמקום הזה, מרים לי כרגע להנחתה, כי אני נתקלת בהרבה מאוד פרסומים של מתווכים, שבעיקר מפרסמים, אני אקרא לזה, הפרופיל האישי שלהם הופך להיות מה שנקרא לוח של נכסים. חבר'ה, זה לא מעניין את הלקוח, הלקוח מפסיק לעקוב אחריכם. מאוד מאוד חשוב לתת ערך, סרטונים, הוידאו הוא המלך, צלמו את עצמכם באזור המומחיות, תספרו למה אתם ועל הסביבה העסקית שלכם, ותנו איזושהי סקירה נדל"נית אפילו על שנת 2024. זה לתת ערך ללקוח. תפרסמו בכל יום משהו אחר. יום בשבוע נכס שקיבלתם בבלעדיות. יום בשבוע סרטון עדות של לקוח מרוצה, שכן הוא השגריר שלכם. זה מחזק, כי לפני חודש ערכנו פה את זכייני כלא וויליאמס, והתעכבנו על איזושהי נקודה מאוד מעניינת, הראיתי להם את זה, של
הפלואו, בעצם את הזרימה של הגולש, ואיפה הוא נכון. מתעכב. אז תמיד היה איזושהי מחשבה לחבר'ה יותר ותיקים בתחום, שבסוף הגולשים מתעכבים אך ורק, רק בנכסים, רק בנכסים, ואז הראיתי להם איזושהי תמונת מצב אחרת, זה נקרא כזה מפת חום של הגולש, אנחנו ככה לומדים בעצם איפה הוא מתעכב, אז נכון מאוד, בעצם ראינו שהוא מתעכב הרבה מאוד אצל הבן אדם, אצל המתווך. חד מי משמעית. הוא? וקוראים עליו, ואלה שיש להם קצת יותר מלל, ואלה שמראים את מה הם עשו, ואת העסקאות שלהם, ואת ואגב, הטיעונים תראה איך שלהם. כל זה מתקשר, אגב, זה גם אליך, איך כל זה מתקשר לתוכנית העסקית. כי אמרנו, זה לא רק לתכנן את העבודה, זה לעבוד את התוכנית. אותה תוכנית עבודה מחייבת אותי לצאת לשטח ולגרום לדברים לקרות. אז בעצם לייצר לידים זה נכס שגייסתי ופרסמתי בערוצים השונים. מדהים. זה פעילות שיווקית בשטח, כמו שאמרנו קודם, זה בית פתוח וכל איזה כיף. הדברים עכשיו האחרים. אנחנו נעבור איזה לשאלה עוד הבאה, שאלות? איך יוצרים, טוב, אנחנו ניתן את הפרטים של שרית, יש פה הרבה מאוד וואו, איזה ביקוש כיף, לשרית, תודה איזה רבה. כיף. אמ, כל מיני מערכות CRM וכאלה, אז אנחנו אז כבר, פה אני רוצה, אתה מרשה לי התייחסות בוודאי, קטנה? בוודאי, בוודאי. חברים, באמת, אני באמת חושבת שכל תוכנת התיווך, סליחה שאני ככה אומרת, זו אותה הגברת בשינוי אדרת. זה באמת לא משנה כרגע עם איזה תוכנה אתם עובדים. משנה באמת לנהל ולהתנהל בתוך המערכת. וזה מתחיל, כמו שאמרתי במהלך הוובינר, קודם כל הפעולה הראשונה של מתווך, של בעל עסק בתחום שנקרא אנשים, זה לדאוג שכל הלקוחות שלי נמצאים בתוך תוכנת התיווך. וגם פה אני רוצה שנייה להתייחס לשיווק. זה שלקוח פנה אליי בעקבות המלצה, בעקבות מודעה, בעקבות נכס שגייסתי. המרחק הוא מאוד גדול מרגע הפנייה, ואתה גם רואה את זה במחקרים שלכם, ועד רגע הסגירה בפועל. מה בעצם יגרום לאביחי לקנות אצלי את הדירה, שאני בעצם אהיה איתו בקשר רציף? אחת לשבוע, אני אדבר עם הלקוח, תראה אדוני, אין לי כרגע נכסים שעונים על הצרכים שלך, אבל חשוב לי שתדע, אמרת לי שאתה מחפש נכס מסוים, השבוע נכנסו לשיווק עוד נכסים שאתה מחפש, כל מה שאני עושה זה קבעתי פגישה. אני רוצה כל הזמן לייצר חוויית לקוח, לגרום ללקוח להבין, אני הכתובת שלך לבית, ואותו מתווך שלא ייצור את השינוי, זה יהיה מתווך, זכרו את המשפט הבא, שבאמצעותו ילמדו את השוק, אבל לא יבצעו את העסקה בפועל. מתווך שיצמד לתוכנית ולשיטה, כמו שאתה אמרת קודם, אז הלקוח יודע היום להבחין, היום הלקוחות חברים הם מאוד מאוד חכמים, הם גם בודקים לפני שאנחנו מגיעים לפרזנטציה, מי אנחנו, לאן אנחנו משתייכים, ופה מתחבר מה שאתה אמרת, האם אני מספיק מספרת על עצמי, האם אני מספיק משווקת את עצמי, כי הלקוח רוצה לדעת, רגע, שרית אמורה להגיע, מי זו שרית? מה היא יודעת לעשות? היא רק יודעת לכנות את עצמה מומחית? האם אני פוגש אותה באזור המומחיות? האם אני מקבל איזשהו חומר שיווקי? זה נורא חשוב. נכון. היום הלקוח מאוד מאוד שם על זה ככה נכון, זה את הדגש. במיוחד היום, אני פוגש את זה אצל הקצת יותר ותיקים בתחום, שהם מאוד דווקא נרתעים מזה, ואומרים, רגע, זה לא אני, זה הולכים שם, אבל החבר'ה הצעירים בעצם מדביקים את הקצב, כן. וזה חייב אגב, להיות וזה חלק. גם מאוד מעניין שדווקא המתווכים החדשים שנכנסים לתחום, להם יותר קל, ואנחנו גם רואים את ההצלחות, כי אין להם עקבויות, אין להם תפיסות. אתה יודע, הרי הרבה מאוד פעמים אנחנו כוותיקים, אתה יודע, כולנו, גם לי זה קרה, גם לך, היו לנו הרבה מאוד, אני אקרא לזה, תחנות במסע הזה בתחום, שאני יודעת מה צריך לקרות, אז אני שמעתי ואני יודעת מה צריך לעשות, ומה פתאום עכשיו שאני אעשה מה שהזכיין או המנהל או מה שמישהו אחר אמר לי לעשות, ואז אני מוצאת את עצמי לא רק שעומדת באותה נקודה, גם הולכת אחורה, ולצערי הרב, הרבה מחבריי הטובים והמוצלחים, שהם באמת מוצלחים, נאלצו לפרוש מהענף בשנת 2024, בגלל שלא הייתה להם את אותה תוכנית שדיברנו עליה וכל מה שאנחנו מדברים עכשיו. מדהים. טוב, פה אנחנו מקבלים המון אהבה לשרית, אז איזה כיף. תודה רבה, זה לא כזה מובן אה, מאליו, סליחה, אני רוצה איזה שנייה כיף. להתעכב על זה, זה לא כזה מובן מאליו. וואי, תודה זה רבה, מלא מלא, אנשים, כן, ויש פה כל מיני שאלות פרטניות, אז אנחנו באמת כן. גם ניתן אז את הטלפון של שרית, אנחנו נעביר את הכל מוקלט. חברים, תרגישו תודה רבה על בנוח, זה הכל. כמו שאמרתי, באהבה גדולה, ייעוץ הוא חינמי על מלא. כמו שאתם יודעים, אמרתי גם קודם,
אוהבת אתכם, אוהבת את התחום, אז כאילו תרגישו הכי בנוח לפנות אליי. איזה כיף. ווואו, אני חושבת שככה אומנם קצת יותר מ50 דקות, אבל כן, אנחנו בפעת הזמן, אז תודה רבה לכולם. תודה רבה, אנשים. נתראה בסבב הבא, שאנחנו מכינים עוד כמה הפתעות מעניינות. לגמרי. אנחנו רואים ככה את הדבר הזה, אז כיף. ואנחנו באמת כאן, ואני מבטיחה שיהיו לנו עוד ככה, עוד לא מעט ממשקים איתכם, כדי באמת לסייע לכם, לשפר את המיומנות שלכם. אני מאוד מאמינה בכל אחד ואחד שנמצא פה, גם אם אני לא מכירה אותו באופן אישי. עצם העובדה שהוא נכנס, והוא ואתה רצה יודע, ללמוד, עצם זה שהוא בחר להשקיע בעסק שלו, הרי הנכס המניב ביותר זה מי שנמצא פה. אז תודה רבה. תודה, תודה. תודה רבה ביי, חברים, להתראות. כל טוב.